אנחנו עושים סרטון של לשחק במשהו שכמעט אני הכי אוהב. בואו ניכנס לזה. וואי, הסתכלו. רגע, בואו נשחק, יאללה. רגע, אני מחפש אותו. טוב, אני אשחק רובלוקס, אני לא מוצא. טוב, יאללה, בואו נשחק. טוב. רק תסתכלו, חפש את זה. זה משחק כיף. טוב, תקשיב. עכשיו זה מאוד כיף שאני אוהב את זה. כאילו, אני מת על הדבר הזה. בואו תסתכלו הנה. נשחק. בואו, אני מחפש את הרגליים שלי. את הגוף, את הרגליים, כל מיני דברים. ונראה לי זה הגוף שלי. בואו נראה. בואו נראה, רגע, אני אנסה לעלות. רק עם הראש שלי. יואו, איזה קשה די. רק עכשיו זה הגוף שלי. לא, רגע. לא, זה לא שלי. בואו. היי, זה הרגל שלי, תביא אותה. לוקח לי את הרגל. הלו, תביא אותה. תביא את הרגל. הנה היד שלי. מה עם היד שלי? לא תגבר. בוא נראה מה זה. אוי, זה כבר עושים פה. אני לא יכול לחזור לשם כפי שאני ממש רוצה. טוב, נחפש איפשהו אחר. וואלה.